תבדוק אותו. כן, טוב מאוד. את הראשונה לתוך הגוף. תתקרב אליו. נו, הוא לא עושה כלום, הוא שלך, כן, טוב מאוד. פשוט, ראית? עכשיו תהיה מוכן, הוא רוצה את זה חזרה, תהיה מוכן. לך אותו דבר עוד הפעם עכשיו. אותו דבר. תמשיך להפחיד אותו. הלאה, צא, צא, דניאל, צא. כן, טוב מאוד. יש לו 29 שניות, תהיה מוכן, תלחץ אותו דניאל, תפחיד אותו מדי פעם. מדי פעם צעים קטנות. צא, תתנפל עליו, תתנפל עליו דניאל, אין לך זמן, צא. כן, טוב מאוד, בדיוק ככה.